שלום, בסרטון הזה אנחנו ננסה להסביר מה זה רדיאנים. אז קודם כל חשוב להבין שרדיאנים זה איזושהי יחידת גודל של זווית. בואו נכתוב את זה. רדיאנים זה איז... יחידת אה, גודל של זווית. אה, או זווית או משהו שהוא ככה יותר כללי מזווית, אה, סיבוב. זה יכול להיות... משהו, כמה סיבובים, אנחנו נדבר על ההבדל. אוקיי, אז כמו שנגיד יש לנו יחידות של אורך כמו מטרים או ירדים או קילומטרים, זה איזושהי חתיכה שאנחנו מקציעים, הרבה פעמים בצורה שרירותית, נגיד זה, אנחנו קוראים לזה מטר אחד, ואחרי זה כל אורך שאנחנו נרצה לדבר עליו, אנחנו נוכל להגיד כמה יחידות כאלה של מטרים מדובר. זה יאפשר לנו על ידי מספרים, אחרי זה לתאר כל אורך, כשיש לנו איזושהי יחידה שהחלטנו עליה. בלי שהיינו מחליטים על איזושהי יחידה של אורך, לא היינו יכולים לדבר במספרים על אורכים מסוימים שאנחנו מכירים. אותו דבר אנחנו רוצים בזוויות, או בסיבובים, אז אה, בואו נדבר כרגע על אה, זוויות. אז אה, ניקח איזושהי זווית, ואני רוצה איזשהו... אה, קצת יותר רגול. אני רוצה לתאר את הגודל שלה במספרים, אז אני צריך איזה שהם יחידות, אני צריך להגיד מה זה אה, האחד שלי. אה, אז נגיד, אם אני מחליט שזה אחד משהו, לא יודע, אורים, אז אה, שניים כאלה זה יהיה אה, זווית פי שניים יותר גדולה. אז השאלה, איך כדאי לי לבחור את היחידות של גודל הזווית? זה שני אורים כאלה ש... קבעתי בצורה שרירותית. אז יש את היחידות הכי מוכרות לכולנו, שזה המעלות. איך, איך נבחרו המעלות? לקחו את הסיבוב השלם, עיגול כזה, כלומר זווית שהיא סיבוב שלם, וחילקו אותה ל-360 יחידות, וכל אחת מהן זה מעלה. אז נגיד כאן, אני מחלק את זה ל-360, כל אחד מהם זה מעלה, זאתי 1 מעלה, וסך הכל יש 360 מעלות בסיבוב שלם, אחד. עכשיו, למה 360? אה, זה די שרירותי, אפשר היה לבחור אה, נגיד 400, אם היו בוחרים 400, יש יחידה שנקראת גרדיאנים, זה חילוק ל-400. אה, 360 זה בכל זאת לא מספר כל כך רע, כי הוא מתחלק להרבה מספרים שימושיים. לדוגמה, הוא מתחלק יפה ל-4, והזווית הזאת, שקוראים לה זווית ישרה, מתארת את כל הדברים המונחים, אז טוב שזה איזשהו מספר שלם. 360 מתחלק כמובן ל-2, בשביל זווית תהיה שטוחה, וגם ל-3, אה, ל-6, אה, כלומר... הרבה זוויות שימושיות הן יוצאות מספרים שלמים במעלות ומהבחינה הזאת זה מספר טוב. יכול להיות שזה גם קשור לזה שהוא קרוב למספר הימים בשנה בערך, אבל בכל זאת יש בו איזושהי מידה של שרירות. אז יש שאלה אם אולי יש יחידות שיהיו יותר מועילות. ובאמת, במובן מסוים, הרדיאנים שתכף נדבר עליהם היא היחידה הכי טבעית. אני חושב שאם יבואו חוצנים לכדור הארץ, הם ירצו שנדבר איתם ברדיאנים ולא במעלות. מעלות זה זה משהו שלנו, שאנחנו המצאנו, ורדיאן זה משהו שהוא קצת יותר אה, ככה פנימי, אילמטית בפנים, הוא, הוא לא שרירותי כל כך, יש בו איזשהו היגיון פנימי. אה, אבל לפני רדיאנים, בואו נדבר על אולי הדבר הכי טבעי לעשות, וזה להגיד שהיחידות שלנו הן פשוט... עיגולים שלמים, uh, באנגלית קוראים לזה טרן, סיבובים. אז נגיד אני אגיד שיחידה שלי זה סיבוב שלם, זה יהיה אחד סיבוב, ואם אני ארצה לדבר על זווית שטוחה אני אדבר על חצי סיבוב, uh, על חצי סיבוב, או על uh, uh, רבע סיבוב, או על שלושת רבעי סיבוב. נראה די טבעי, זה באמת uh, אולי בחירה לא כל כך רעה, אבל <עוד עוד> רדיאן, בואו נדבר על מה זה באמת רדיאנים. וקצת אחר כי אנחנו הולכים ל, אה, לחלק את העיגול למעלות בערך בגודל, אה, אה, סליחה, ליחידות בערך בגודל אה, כזה, שהן אפילו לא נכנסות מספר שלם ב, בסיבוב אחד. מה בכל זאת תהיה התכונה המעניינת שלהם? אנחנו נסתכל על הרדיוס של העיגול, ואנחנו נדאג שהקשת, אנחנו נשים לב עכשיו לקשת שנוצרת מה, מהזווית. הקשת הזאת, אנחנו נדאג שהיא תהיה בדיוק בגודל הרדיוס. כלומר, אנחנו נחלק את העיגול, את הקשת, את ה... איך קוראים לזה? מעגל או עיגול? את ה... רק את הקשת שמקיפה, את ההיקף הזה, ליחידות של רדיוסים, בגודל הרדיוס. הנה עוד רדיוס. אז כמה פעמים זה, זה ייכנס פה? הנה עוד רדיוס. אז מה זה פאי? פאי זה מספר הפעמים שה... קוטר נכנס בהיקף, אז רדיוס הוא בדיוק חצי מהקוטר, אז בעצם הרדיוס נכנס בהיקף שני פאי פעמים. כלומר בערך 6.28, כלומר 6 וקצת יותר מ ורבע פעמים. אז אני לא יודע אם הציור שלי שהוא לא מדויק, הוא יראה את זה. הנה עוד רדיוס בערך, הנה עוד רדיוס, הנה... עוד רדיוס, כמה כבר יש לי? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, טוב, לא עשיתי את זה כל כך מדויק וזה הרבע סיבוב. כל אחד מאלה יהיה רדיאן. כלומר, אלה היחידות שלי, זה הגודל. השאלה הראשונה שצריך לשאול זה בכלל אם הגדרתי היטב את הזווית, כי אני לא אמרתי מה גודל ה... העיגול שלי, נכון? זה רדיאן, זה רדיאן. אני צריך... שההגדרה שלי לדבית לא, ת... לא תהיה תלויה בגודל של העיגול. אבל, אבל זה באמת יוצא ככה, כי תחשבו, אני חילקתי את המעגל השלם, את המעגל השלם, לכמה חילקתי בעצם? לשני פאי. לא משנה מה גודל ה... המעגל שלי, נכנסים פה שני פעמים. שני פאי פעמים הרדיוס. אז תמיד אני בעצם מדבר על אותו גודל של זווית. אם אתם רוצים את הגודל הזה במעלות, אז בעצם 360 מעלות, היחידה החדשה שלי, 360 מעלות, לחלק לשני פאי. אז בגלל שזה 6.28, זה יוצא בערך 57 נקודה משהו. אבל המוטיבציה, 57 נקודה משהו, המוטיבציה לעשות את זה היא בשביל לקשר בין הזווית ובין אורך הקשת, שזה מתברר כמשהו מאוד מאוד מועיל, אנחנו תכף נראה למה. הזוויות האלה של 1 רדיאן, 2 רדיאן, 3 רדיאן, שלושה רדיאנים, מספרים שלמים של רדיאן דווקא הם, הם לא נמצאות כל כך הרבה בשימוש. אין הרבה שימוש בזוויות דווקא האלה. רוב השימוש הוא כרגיל אה, בזוויות ישרות, בזוויות שהן חצי מהישרות, כלומר מה שנהגנו להגיד 45 מעלות, זוויות שטוחות כאלה, שלושת רבי מעגל, כל הדברים האלה הם שימושיים. אז בואו נראה כמה הם יוצאים ברדיאנים. נראה את זה לפני שהצדקנו את השימוש ב... ביחידת המידה הזאת, רדיאן. אז בואו בוא, בוא נפנה פה קצת מקום ונחשוב על אה, אה, על איך, איך מתרגמים בכלל מעלות לרדיאנים. נתחיל מזה. אז אה, ככה, יש לי איזושהי זווית, נגיד שאני יודע אותה במעלות, ואני רוצה לדעת כמה היא ברדיאנים. יש לי... אלפא כזאת, איזושהי זווית במעלות, אז אני רוצה לקחת אלפא במעלות ולתרגם אותה לאלפא ברדיאנים. לפעמים ככה מסמנים רדיאנים, אבל לרוב בכלל לא, אין לזה שום ש סימון, בגלל שבמידה מסוימת אתם תראו שזו היחידה הכי טבעית, ואם לא מסומן שום יחידת מידה על, ה על הזווית, אז מניחים שהיא רדיאנים. שמדובר ברדיאנים. אוקיי, אז זה Alpha. אז דבר ראשון, אני רוצה לדעת איזה חלק זה מכל השלם. אז אם זה Alpha במעלות, אז אני מחלק את Alpha ל... בואו נכתוב את זה קצת יותר שמאלה. Alpha במעלות לחלק ל-360, זה בעצם החלק... שלה מכל, ה... מכל השלם. נגיד אם זה אלפא הייתה 90 מעלות, זה יצא לי בדיוק רבע, 90 חלקי 360. ואת השבר הזה אני רוצה לכפול בשלם החדש שלי, שזה 2 פאי. כי סך הכל, כמה, כמה זה השלם החדש? זה 2 פאי רדיאנים. כל רדיאן זה רדיוס 1 כמה פעמים הוא נכנס? 2 פאי. אז עיגול, הסיבוב השלם שלי ברדיאנים זה שני פאי. אני רוצה לתרגם, אז אני לוקח את השבר הזה וכופל בשני 2 פאי. וזה נותן לי את אלפא ברדיאנים. דרך אחרת לכתוב זה פשוט לצמצם שם את השתיים הזה, וזה יוצא אלפא כפול פאי, סליחה, אלפא במעלות, פאי חלקי 180. אותו דבר. הנוסחה. אז הנה נוסחה לתרגום, וכמובן אם אני מעביר אגפים אני יכול לראות שאלפא מעלות שווה לאלפא רדיאנים כפול ההופכי של זה, 180 לחלק לפאי, כלומר יש לי גם את התרגום ההפוך. אז בואו נראה כמה זוויות מוכרות ואיך הן... נראות ברדיאנים. אז נגיד 90 מעלות, אני רוצה לתרגם. אז לי נוח לחשוב על זה דווקא לפי זה. אז 90 לחלק ל-360, מדובר ברבע, כפול 2 פאי, אז זה שווה. בואו נכתוב אה, 90 מעלות, אני רוצה לתרגם את זה כמה זה ברדיאנים. אוקיי, אז רבע, בואו נעשה, רבע כפול... שני פאי, אז זה מצטמצם כאן, זה בעצם פאי חלקי שתיים. אז אני רואה שתשעים מעלות, סליחה, תשעים מעלות, מתרגם לפאי חלקי שתיים רדיאנים. עוד פעם, לא תמיד צריך את ה-R הזה. כמה זה Pi חלקי 2? אם זה Pi זה 3.14, אז זה 1.5 משהו כנראה. איזשהו מספר. אז אתם רואים, דווקא הזוויות הכי שימושיות, כמו 90 מעלות, יוצאים מספרים אה, לא שלמים. אה, כי Pi חלקי 2 זה מספר לא שלם. הוא אפילו לא מספר רציונלי, זה איזשהו מספר ממשי. אה... אפילו אם זה מעניין מישהו, הוא אפילו לא אלגברי, אי אפשר להגיע אליו על ידי שורשים, זה נקרא מספר אה, טרנסצנדנטי, אה, מספר מאוד משונה. אז דווקא הזוויות אה, הכי שימושיות יוצאות מספרים מאוד מאוד לא רגילים ב, ביחידות החדשות, פאי חלקי שתיים רדיאנים. צריך אחרי זה להצדיק את זה, למה אנחנו עברנו למערכת כל כך אה, שנראית לא טבעי לא דווקא. על זה נ, נדבר עוד. עכשיו בואו נראה זווית אחרת, 180, ננסה לעשות את זה בראש, 180 זה בעצם חצי סיבוב, אז זה חצי של שני פאי, אז זה יהיה פאי, הגיוני, זה בדיוק פי שתיים מה... אה, מהתשעים. בואו נעשה איזושהי טבלה של אה, המרות כאלה, רק בשביל אה, לתרגל את זה טיפה, אני מוחק פה הכל ועושה אה, טבלה של המרות, אז בואו נראה. Uh, בינתיים דיברנו על עיגול, אופס זה יצא ממש עיגול לא... עיגולי, נעשה עיגול חדש, עיגול, וזה יצא גם עיגול לא טוב, שנייה, uh, הנה עכשיו זה יצא טוב, עיגול, או מעגל, אני אף פעם לא זוכר את ההבדל, אחד מהם בעברית זה ההיקף רק, ואחד זה גם אפיפנוח, אני לא זוכר מי זה מי. אה, אוקיי, דיברנו על זווית של 90 מעלות, זווית ישרה, אז אמרנו ש-90 מעלות ברדיאנים, אה, 90 מעלות ברדיאנים זה פאי חלקי 2 רדיאנים. אה, זווית שטוחה אמרנו, 180 מעלות. זה מתרגם לפאי רדיאנים. אה, זווית כזאת של אה, שלושת רבי זה 270 מעלות. 270 מעלות מתרגם ל-1.5 אה, אה, פאי. איך ידעתי? זה בעצם, זה של, אה, שלוש חצאים מתוך 360, שלוש חצאים מתוך... ש... שני פאי, רגע, בוא נראה, אולי התבלבלתי, 270, סליחה, התבלבלתי, 270 מתוך 360 מדובר על שני שליש. ואז אני עושה, מה? על שלושת רבעי התבלבלתי, על שלושת רבעי. אז שלושת רבעי כפול שני פאי, שווה ל... שלושה חצאי פאי. אוקיי, שלושה חצאי פאי, כלומר 1.5. אז 270 זה 1.5 פאי. בואו נסתכל על זווית של 45 מעלות, כי גם שימושית. 45 מעלות מתרגמת לבדיוק חצי מזאת, אז זה פאי חלקי 4. רדיאנים. מה עם 60 מעלות? אז בואו נחשוב על זה רגע. 60 חלקי 360 זה בדיוק שישית כפול שני פאי. אז, אז שני פאי כפול שישית זה לחלק ל-6 זה בעצם פאי חלקי 3 אתם יכולים להמשיך עם זה ולראות שנגיד שלושים מעלות זה אה, פאי חלקי 6 אה, וכולי, זה הזוויות השימושיות, את זה כדאי לזכור אפילו, הכל כאן ברדיאנים. את הדבר הכי חשוב עוד לא עשינו, עוד לא הצדקנו למה רדיאנים הם כל כך חשובים. אני רק את, אני, אנחנו נעשה את זה בסרטון הבא כבר, אבל הרעיון הוא שהקשר בין הזווית לקשת, לאורך, הוא מאוד חשוב, בייחוד בפונקציות שבאמת מקשרות זווית לאורך. מ, מי איזה פונקציות מקשרות זווית לאורך? זה הפונקציות הטריגונומטריות. לדוגמה, אה, סינוס, מה שהיא עושה היא, אם מסתכלים על המעגל, היא, ויש איזושהי נקודה פה, אז היא לוקחת זווית מסוימת באיזשהן יחידות ונותנת את האורך הזה, נכון? את ה-y של ה-xy הזה, אה, אם מדובר במעגל היחידה כמובן. אוקיי, היא מקשרת זווית, לאורך. וכשאני ארצה להתחיל לגזור ולראות את הקשר, כמה מהר היא גדלה, כלומר איזשהו יחס בין הגידול של האורך לגידול של הזווית, אז אני אצטרך לבחור בחוכמה את הזוויות שלי, שיהיה להם איזשהו קשר לאורך. אבל על זה נדבר ב בסרטון הבא.